אני מישה סוכרינין, בן 24 מתל אביב, מוזיקאי, אני מנגן גיטרה גם, אני שר כבר הרבה שנים, אני מלמד פיתוח קול, מפיק, מאבד, עובד במוזיקה בכל כל הגוונים והתחומים והדברים. אני מרגיש שדה וויס זה הזדמנות בשבילי, אפשר לקרוא לזה לפרוץ החוצה. אני כפילוסופי לפני הרבה שנים החלטתי, אני מוזיקאי, אני הולך לראות לכל הכיוונים. אז יש לי את הפרויקט הזה ואת הפרויקט ההוא, ואני שר בעברית ובאנגלית, וגם לדה וויס. ברגע שעליתי לבמה, ואני מייחל שיהיו לי עוד ביצועים כאלה הרבה, הרגשתי קול, רגוע, וכאילו זה המקום שאני צריך להיות בו. כאילו, והרגשתי שאני שולט בעניינים, והרגשתי... הרגשתי שהכל בסדר. שנינו ישבנו לצידה, ובלי מילים נחזקנו בידה, כמה שנים היא רדה, אבל אהבה מתה. בחרתי לשיר את השיר האהבה מתה של אריאל הורוביץ, שביצעה במקור תמר גלעדי. בחרתי את השיר הזה בגלל שאני ממש מתחבר אליו, גם ברמה של הנושא שמדברים עליו, גם באיך שניגשים לזה, ואני נורא נורא מעריך את ה... את רמת הביצוע הטכני הנורא גבוהה של כתיבת השיר, זאת אומרת, כל מילה בול מה שהיא צריכה להיות. כל צליל במנגינה בול מה שהוא צריך להיות. והרגשתי שזה משהו שהוא כל כך טוב, אני רק אוכל כאילו... להשתמש בזה כמו איזה דאון, לעוף, כאילו עם השיר. כל הנשמות שממלמלות אהבה מתה השיר בערך באמצע השיר כשזה מתגבר ומתפוצץ, אז עצמתי עיניים ושמעתי את הקהל משתגע, אז הנחתי שמישהו יסתובב, ומאוד הפתיע אותי שזאת הייתה שרית הראשונה. כאילו אני מגיע ממקום כל כך רחוק ממנה וגם משלומי, שהייתי בטוח שדווקא הם לא כל כך התרשמו ממני ויהיה להם לא כל כך מעניין, אבל זה נורא מגניב אותי שדווקא הם כן יסתובבו, כי בעצם זה מה שתכננתי כל הזמן. כאילו, כי רציתי לבוא לתוכנית ולהיחשף למשהו שהוא רחוק ממני, משהו שאני יכול ללמוד ממנו ולספוג ממנו דברים שהם נורא נורא שונים, ושאני יוכל לגדול ולהתפתח כמוזיקאי. אני מוכר בשרית. הלכתי עם הלב שלי, גם האמת שכאילו אמרתי כל הזמן שרית, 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 אני רוצה ששרית ייקח אותי הכי רחוק. כיוונים הכי מזרחיים שהכי יעבדו והכי יהיה בסדר.